טוב, יכול להתחיל. זאב היקר, בהגיעך לגיל 60, מאיה ואני רוצים לברך אותך. זה נשמע, זה לא ברכה אלקטרונית, תעשה חופשי כזה. תן איחול לחבר כאילו. אוקיי. זאביק, וואלה, אתה כבר בן 60. אני לא מאמין, קשה לי להאמין. אבל אני אומר לך, זה הגיל הכי טוב, זה הגיל שממנו אפשר להתחיל, אין לך שום מחויבויות, ילדים נשואים כבר, יש נכדים, אתה יכול לעשות מה בראש שלך. נסענו לקירגיסטן ביחד, זה רק דוגמה, אפשר לעשות עוד 1,000,001 דברים, לא חייב לעשות איתי. שנייה, מה אמא? אתה יכול שנייה לרדת לעזור לי? היי מאיר, מה נשמע? תגיד לי, שמעת משהו על הישיבת הקמה? החלטנו להוריד את זה ממך. החליטו להעביר את זה לנוער. מי קיבל את ההחלטה הטיפשית הזאת? גולה זה כבר חמור גדול, בקושי מרים אותו. הוא כבר לא נכנס במיטה שלו, עכשיו אנחנו צריכים לקנות לו מיטה חדשה באיקאה. למה לקנות? אני יכול לעשות. לא צריך, אבא. אני רוצה לחתוך שתעזור לי פה במשהו. זה דחוף לה עכשיו? שום דבר לא דחוף, אבל אם אתה יכול, בוא שנייה. תעזוב את הטלפון עכשיו, אורן. ממי, מה קורה? לא קורה כלום. דבר איתי. חבל לי שאתה לא משתף אותי, ברור לי שעובר עליך משהו. אולי ניסע לאנשהו. לאן? אולי איזה מקום רחוק באפריקה שעוד לא היינו. כולם, שי רוני ואדמיקו, הדס צחי והילדים. אבל החברה שלו, קח איזה בן, ניסע, פשוט.